אלא שעת רצון, מתי שעת רצון יש רבי חיים בלאץ' שלימד אותנו עליו השלום, רעיון נפלא מאוד, ספרון נמצא חיים כותב, שלפעמים בן אדם בא לו, זה ככה, השראה מלמעלה לעשות איזה מצווה, הוא נכנס לו רעיון ללמוד איזה ספר או איזה גמרא מסוימת, הוא נגיד, בא לו, עכשיו, שעה, הלילה הוא יישב ער איזה שעתיים ללמד תורה. הוא אומר, הרגע הזה שבא לך המחשבה הזאת, יש עד רצון גדולה מאוד, מיד תבקש בקשה שאתה צריך אותה, אבל זה הוא יענה. שמעת מה זה רעיון, זה לא בעין בלאץ' אז הוא אומר, זה נקרא עד רצון. אוקיי, מה שאמרו אבותינו, חצות לילה, זוהר אומר. עוד יותר, עלות השחר. כמה דקות, דקותיים, שלוש לפני עלות השחר, אז יבקש, כך אומר זוהר הקדוש בפרשת ויחי, שאם אדם יש לו בן שהוא חולה, או יש לו גם גויים עליו, או איזה חס ושלום, איזה בעיה בבית, משהו הוא רוצה לברך אותו, אז מה המתאים ביותר לברך? זה קודם עלות השחר ואיזה רגעים. לכן היו קמים מסניחות, עדיין, שני עלות השחר. בלי תיקר, אבל גאונים, תח ספרי הגאונים כולם. כותבים שהיו קמים באשמורות, מה זה אשמורות? לפני סוף הלילה, שליש האחרון של הלילה, זה נקרא אשמורת האחרונה של הלילה, שלוש משמרות הרבה הלילה. אז זה קמתי באשמורת. לא, הוא קם לו בשעה שש, אומר, קמתי באשמורת. זה אשמורת של אמריקה, שזה שם הבורסה נופלת. אז הוא אומר, וזה זמן רצון, מאיפה למדנו זמן רצון? מוסי? בעת ההיא. אז הנה, אחד לעת חנן תחנונים, זכור. אל השם שיבקש ישירות ממנו ולא דרך אמצעי. בעת ההיא, אומר רבינו חיים בן עטר, בזמן רצון, כמו מנחה של שבת, שעת רצון, בא להתפילתי לך בעת רצון. למה זה שעת רצון מנחה של שבת? בגלל... זה מה? מה אתה ממציא דברים, אתה ממציא או אתה ממציא? בגלל שדוד המלך אמר לקדוש ברוך הוא, אני לא כמו אומות העולם, הם, יש להם יום חג שלהם, הולכים לכנסייה, לג'יניה, אני יודע לאן, משתגעים, משתוללים שם, ואחרי זה יוצאים, הולכים הביתה, אוכלים בשר, לדגים, והכל יחד, ומשתכרים, ונופלים, שיקורים עד הערב. ודוד, אני לא ככה. אני הייתי בבוקר בבית הכנסת, הלכתי לבית ואכלתי חמין ושתיתי כמה בקבוקי יין, לא אחד, היה שותה כמה. ואחרי זה, אני חזרתי לבית הכנסת, שומע מה הוא אומר? ואני תפילתי לך אדוני את רצון, זה מדוקדק במילים, ואני תפילתי, מה זה אומר תפילתי? אבל אפילו שכבר התפללתי בבוקר, עכשיו חזר פעם שנייה. אז אכן זה נקרא מנחה של שבת, זה לפי המשל. את רצון, יש עוד טעמים לפי הקבלה, בסימן משפטי, אין שעת רצון בכל השבוע, כמו חצות היום, אחרי חצות היום של שבת. שאז מתברכים עינה פקיחה, עינה דלה נעים ולהדמיך, עליו נאמר עיני לא ינום ולא ישן שומר ישראל, וכו', וזה מעלה. זה אומר בן מהם לאתר, בעת היום. אחר כך, תנאי רביעי, זכור, למור. בוסידוס למור. שיהיה תפילה מפורשת. מכיר את זה בבראשית רבה, מובא. מעשה, זה בבראשית רבה מובא. שהיה איש אחד, היה הולך במדבר מסכן, עייף מאוד ולאה, צמא ורעב, עייף ומעוצבן והכל ביחד. והמסכן הזה, הוא יודע עוד כמה שעות עד שהגיע לעיר, זה שלוש עד פשעות. סע עיניו למרום, מה רבה של השמיים? אחרי מה עליי, אין איזה חמור, תביא לי איזה חמור שאני, אני כבר אגמור את הדרך. תזמין לי איזה חמור. והנה לא עברו כמה רגעים, ענו לו מהשמיים, אבל איך ענו לו? מסכן על הבכתו, איך ענו לו? הגיע איזה איש בדואי אחד עם גמלים וחמורים, כמו שכתוב שם, עכשיו בישלח, גמלים בניקור, פרות, החמורים, העיירים עשרה. לאדון שלו המליטה עייר קטנצ'יק.
והוא אומר לו, הלו, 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 אתה הולך ככה פרנג'י, אתה יודע מה זה פרנג'י, חופשי, בלי כלום, לא נוסע עליך מסעות, מסכן החמור הקטן הזה נולד עכשיו, אין לי מי שירים אותו, קח אותו, שם אותו על הכתפיים שלו, תרים אותו עליך ותקח אותו איתך לאז. זה התעצבן, היה עצבני מאוד. הגיע לבית המדרש, אולי רבי יוחנן, זה היה בירושלים, בארץ ישראל, מדרש רבה, נכתב פה. אמרנו לרבי יוחנן, אני לא מבין את הדבר הזה, שהוא אין לי מסעלה. מה זה הדבר הזה? אני הולך במדבר, שמש קופחת על ראשי, עייף, צמא, אוכל חול. מה לא סובל, העיניים שלי צורבות, האוזניים סתומות, הכל, אני, השמש צורבת אותי. ועד שאני מתפלל לקדוש ברוך הוא נמלות על מני חמור, אז הוא שולח לי חמור שאני רוחם עליי, במקום שאני אקם עליו. אמר לרבי יוחנן, איך אמרת את התפילה? הוא היה איש אמת, דייקן. אמר, אני ביקשתי מהקדוש ברוך הוא שעזמין לי חמור, הוא אומר, טיפש. אתה התפללת לא נכון? אומר, מה הייתי צריך להתפלל? אתה צריך לומר, ריבונו של עולם, תביא לי חמור שאני ארכב עליו. אמר, ביקשת חמור, אז בא חמור וחמור רכב עליך. אחרי אמר לאמור, שצריך לפרש את דבריו. כמו שהוא מבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לו בנים, אבל הוא אמר שיהיו צדיקים לעבודתך או ליראתך. ייתן לו בנים והם יהיו שחקני כדורגל. יהיו נווטים, טייסים, אני יודע מה, שיהיו בנים הטייסים גם. אבל זה לא התכלית, אני רוצה בן שיעבוד את השם. וכן אומר, תביא לי בנים זכרים, זרע של קיימה. כמו שאמרה חנה, נתת לאמתך זרע אנשים. מה זה אנשים? אמרה, אני לא רוצה לא גמדים ולא גבוהים, לא שמנים מדי, אחר כך צריך לעשות צילות של הקיבה והמעיים, ולא רזים מדי, ולא שחורים ולא לבנים, אלא אנשים נורמליים, ממוצע, כמו כל העולם. צריך לבקש מראש בקשה שלמה.